נסיעה עם כלב באוטו זה לא תמיד הדבר האידיאלי עבור כלבים, יש כלבים שחרדים. איך נוכל להרגיל כלב לעשות את זה בצורה הנכונה? בהדרגה. בתחילה, 4 דלתות פתוחות, לוקחים קצת חטיפים לקניקיות ומפזרים לכלב לשוטט בתוך האוטו, להכיר את האוטו כשהוא עומד. הרגילו את הכלב לשבת במקום קבוע באוטו, ממש כמו ילדים. סגרו את דלתות המכונית בעדינות. אנחנו מדליקים את האוטו, אם אנחנו רואים שסף החרדה של הכלב עלה, אנחנו מחכים קצת רוגע, מכבים את האוטו ובזה נגמר האימון. השלב הבא יהיה נסיעה מאוד מאוד קצרה, מאוד מאוד איטית.